אהבה שלי, כתבה ריקי זקן. אני אוהבת אותך כמו שני דגים הצוללים במים עמוקים, כמו ריח יסמין חזק מריחים מכל מרחק. אתה המתוק שלי, כשאתה מחבק אני מתרגשת, הלב דופק חזק מריחים מכל מרחק. וכשאתה אומר לי במילים נוצרים עוד גלים, גלי אהבה גדולים. אתה המתוק שלי, ואתה יודע שאני אוהבת אותך כי אתה מרגיש, ואתה לא צריך לנחש, אתה מתרגש. וברור לכולם שאתה אוהב אותי גם. אני אוהבת אותך, זה חזק, מריחים אהבה מכל מרחק.